טוב, זום. בקיצור, יש לכם פה כפתור בית. כן. אני מביא אתכם לפה, נתחיל מהקופי. בקופי פה אתם בוחרים את הכמות שאתם רוצים. אוקיי? מה זה? איפה זה פה? פה? פה אתם לוחצים. אוקיי. אתם יכולים גם מהזכוכית וגם לשים פה. הכי חשוב להדק ולא לשים פה סיכות, כי אחרת זה טוטלוס. פה אתם בוחרים לעשות את זה יותר בהיר, יותר כהה, זה לצילומים. איך הגעת לצילול יותר בהיר יותר כהה? לפה, רשום לך דנסיטי. דנסיטי זה צפיפות. פה זה, אם אתם רוצים לבחור, נגיד נשים A3 במגירה 2, אז אתם פשוט פותחים את המגירה ומשנים לפי הגודל, הכל מסומן פה, וגם פה, הכי חשוב לפי הגודל, ואתם יכולים לבחור איזה מגירה אתם רוצים. זאת אומרת, עכשיו זה סתם איזה גודל שהוא לא זה. כן, תחזיר את זה ל-4. בדיוק. אתם יכולים לבחור A3 למרות ששמתם פה A4. פה אם אתם ממשיכים יש לכם זום שזה כבר אוטומטי, אתם שמים פה A4, אתם רואים, יש פה את כל הגדלים מ-A4 ל-A3, זה בדרך כלל מה שמשתמשים, ואתם עושים אוקיי וזה משנה לכם. וגם להגדיל את הצילום עצמו. הכל אתם יכולים לעשות פה. פה זה הדו צדדי. אם אתם רוצים מחד צדדי לחד צדדי, הכל רשום פה 1 ל-1, 1 ל-2, 2 ל-1, 2 ל-2, זה מתחיל ממה שאתם שמים. יש ציורים, זה הכי טוב. כן. וזה סיכות אין לכם. ואם אתם מצלמים תמונות, שאתם רוצים שהם יצאו יותר טוב, אתם יכולים לשים פה. האוריג'ינל טייפ זה איזה סוג דף אתם מצלמים. לרוב זה טקסט, תשאירו את זה על טקסט, אלא אם כן, מצלמים תמונות. אז תעבירו את זה לפוטו. עכשיו נגיד ועשיתם שינויים פה, אתם רוצים לחזור למקור, כפתור צהוב וזה מוחק את הכל וחוזר לברירת מחדל. אוקיי, עכשיו שאני אכניס לכם את האימיילים, אתם פשוט לוחצים על המסך בית, ויש לכם פה סקן, ואז תכף אתם תראו, אתם פשוט לוחצים, וכפתור כחול וזה שולח לכם. וזהו. רגע, מה זאת אומרת האימיילים? אפשר לשנות פה את השם לקבצים בסקן? פה טיק טק, מונה, פרינט. אני יכולה להגדיר שם לקובץ בסקן? לא, את שולחת את זה לאימייל ומשם זה אללהו אכבר. אוקיי, וזהו. זה אין לכם פה יותר מדי. תקיעות נייר וזה, זה אותו דבר.